אוקיי, אז אנחנו בעצם כרגע אתם רואים כבר נכנסנו לתוך האתר, השתלטנו בעצם, יותר נכון השתלטו לנו על המחשב מתווך, שנוכל להראות מה זה MLS, שימו לב שמדובר פה על MLS של טרייד, זה בעצם האזור שאנחנו עובדים. חשוב לציין שמתווך מקבל גישה לליסטינג לכל הנושא של הנכסים באזור שלו. אם אנחנו עובדים בווינסטון סיילם, היי פוינט וגרינסבורו, זה האזור שהוא עובד, מקסימום פרברים. אם נצא קצת החוצה לנושא של דורם ורלי, ספציפית המתווך הזה אין לו גישה למקום הזה. אז בוא נמשיך. נכנסנו בעצם פנימה, אנחנו צריכים לקבל מדד על איזשהו נכס שקיבלנו. יש לנו נכס שקיבלנו ב-65,000 דולר, ואנחנו יודעים שיש שם שיפוץ בערך סדר גודל של 5,000 דולר, אנחנו יודעים שסך הכל העסקה טיפה פחות מ-80,000 דולר, כולל הכל. אנחנו צריכים לדעת האם העסקה הזאת שווה, כמה שווה בית בסביבה הזאת. אז אנחנו הולכים לסרצ', אוקיי, יש פה כמה מצבים. אתם יכולים לראות שזה יכול להיות רזידנצ'ל, זה יכול להיות רק מולטי פמילי או רק אדמה, אפשר לקבל פאבליק רקורד, יש לכם פה בעצם את הבחירה. אותנו מה שמעניין זה ללכת בעצם לרזידנצ'ל, ואנחנו הולכים לקאסטם. אוקיי? פה אנחנו צריכים להזין את הנתונים. הנתון הראשון שפה אתם יכולים לראות אותו, מה המרחק שאנחנו רוצים מהבית שאנחנו הולכים להזין בחיפוש, מה המרחק של הבתים שאנחנו רוצים לבדוק. אני רוצה כמה שפחות, המינימום זה 0.25 מייל. אוקיי? אז אני מסמן את זה. דבר שני, זה את הכתובת של הנכס. אנחנו נכנסים לכתובת של הנכס, אני רושם אותה. בדרך כלל אחרי שאתם מתחילים לרשום, הוא משלים לכם את זה. והנה, באמת יש את הנכס. אוקיי? כמה חדרי שינה? אנחנו יודעים שזה שני חדרי שינה, צריך לבדוק את זה מראש, בסדר? הזנו את הנתונים הראשוניים. דבר שני, אנחנו צריכים להגיד מה אנחנו רוצים מבחינת הקטגוריה. שימו לב, זה יכול להיות בתים שנסגרו, כאילו בכמה מכרו אותם ובאיזה תקופת זמן, אנחנו מגדירים 180 יום, בסדר? בתים שהם אוף מרקט, שורט סל, שזה בלי שום קשר, אנחנו נעשה סרטון בנפרד על הנושא הזה. בתים בפנדינג, שזה כן מעניין אותנו, אוקיי? וגם נושא של דו דיליג'נס. סתם שתראו איך זה מתעדכן פה, אתם רואים שכרגע יש 6 התאמות של הבתים. אם אנחנו נוריד את הפנדינג, אתם תראו שיש 5. אוקיי? זה מתעדכן אונליין, מן הסתם. הגענו למצב הזה, ואז בעצם אני אומר לו, אוקיי, יש 6 התאמות, בואו נראה את התוצאות. אם אנחנו נסתכל על הרשימה השמאלית, פה בעצם אתם רואים את הרשימה של הנכסים שנמצאים ובאיזה מרחק הם נמצאים. אתם רואים שיש פה נכס שממש לידו, אוקיי? שהוא יכול להיות מדד יחסית טוב. אבל בואו נעבור עמודה עמודה. בסדר, מה הליסטינג פרייס שלו? ליסטינג, סליחה, זה ב-MLS, מה הקוד שלו? בסדר, פה האדרס, הכתובת, מה שמעניין אותנו זה הסיטי, זה מן הסתם גרינסבורו, אתם רואים שהכל בעצם באותו אזור. בואו נמשיך. ופה אנחנו נתחיל להיכנס לנושא שאם יש או אין פיירפלייסס, מה גודל הבית. אוקיי, אתם יכולים לראות שיש פה בתים כמעט כולם באותו גודל, אחד הוא קצת קיצוני, גם מבחינת חדרי, גם פיירפלייסס יש לו, והוא יותר גדול בהרבה פרמטרים, מיד אתם תראו איך אנחנו שוללים אותו. כמה חדרי שינה? אוקיי, אנחנו תמיד משווים לבית שלנו, אם זה הראשון, כמה חדרי שינה שער הבתים, כמה חדרי אמבטיה, אם יש או אין גראז', מה גיל הבית. אוקיי, צריך להבין שהבית שהבאנו כבר עשינו לו אינספקשן, אנחנו יודעים מה המצב שלו. אנחנו מדברים על סך הכל עסקה 80, פה אתם רואים שהבית נמצא במחירה של 67,500 דולר. בסדר? זה המחיר של הבית. פה אתם רואים ליסט פרייס, כמה הבית ביקשו עליו וכמה זה נסגר. דבר אחרון, ומיד אני רוצה להתייחס לשורה הזאת, זה השורה של DOM, Day on Market. זה בעצם כמה זמן הבית עמד למחירה עד שהוא נמכר. בסדר, אתם יכולים לראות שהסביבה הזאת היא סופר סופר חמה, זה אזור שחוטפים שם בתים, אז זה אזור שאנחנו גם מכירים אותו. בואו נעבור רגע לעמודה הזאת, שזו עמודה שהיא מאוד מעניינת. שימו לב שיש פה בית אחד שנמכר ב-111.5, ובית אחד ב-60, ואחד ב-135, אבל אנחנו רואים מספר אחד שהוא קצת קיצוני. כי כל המספרים בסדר, אנחנו רואים ביקשו 79, אבל המחירה של הבית היא 215 אלף דולר. זה משהו שמדליק נורה אדומה, אז מה שאתה עושה בעצם אתה הולך לבית הזה, לליסטינג שלו. אנחנו נכנסים, אני כרגע לא מתייחס לכל הנתונים, מה שמעניין אותי לראות אם יש איזה שהן הערות חשובות, ואתם יכולים לראות שבהערות פה, שהוא נמכר עם עוד בעצם 3 נכסים. אוקיי? וזה, אז אתה אומר, אוקיי, בסדר, הבנתי את זה, זה גם מקשה לנו קצת בהשוואה, אבל אנחנו יודעים, לפחות זה מסביר לנו את המספר הזה. אבל תראו שעל הבית עצמו ביקשו 79 אלף דולר, זה מה שהם רצו. כי עסקת חבילה, הם קנו את זה בפחות. אוקיי? תענו לי, למה אתם לא עונים?
בסדר. עכשיו אנחנו רוצים לשבת וממש להשוות בית בית. מה שאנחנו עושים בעצם הולכים פה לבתים שמעניינים אותנו. אנחנו מוחקים מהרשימה כרגע את הבית שאמרנו שהוא 1500. אחרי שסימנו את הבתים פה, אנחנו בעצם מוחקים את הבתים שפחות מעניינים אותנו, אם זה הבית הגדול שהוא ב-1555 סקוויר פוט. אנחנו מורידים אותו מהרשימה, ואם אנחנו רוצים אנחנו להוריד גם את גורדון, למרות שהליסט פרייס שלו זה 79, אני כן הייתי משאיר אותו, הוא כן מסתדר לנו. ואז אני רוצה סיכום של הדברים ושאני אוכל לעשות איזשהו ניתוח. מה? לא הייתי משאיר את הליסט פרייס, אם הליסט פרייס כזה אז הוא ישפיע לך על המידיאן. בוא נוריד אותו. אז בעצם אנחנו מורידים את הבית הזה ואנחנו נוריד גם את גורדון. בסדר? למרות שראינו כמה ביקשו על הבית, זה ניתן לנו איזשהו מדד. אנחנו נכנסים פה לסיכום, ושוב תזכרו שאנחנו על 0.25 מייל. אנחנו הולכים טיפה להתרחק. בסדר? פה בעצם אנחנו מקבלים את המידע שראיתם מקודם, אבל זה די סיכום של כל הדברים, של בעצם, אם נתייחס לכל מה שאמרנו מקודם, זה הכתובות, זה החדרי שינה, זה השנת בנייה, מה גודל השטח שיש שם, ליסט פרייס, קלוז פרייס, וכמה קנו את הבית, וצריך להתייחס שפה שכתוב קלוז ב-59,500, זה בעצם לפני עמלה, לפני שיפוץ, לפני הכל. יכול להיות שהבית הזה בסופו של דבר גם הגיע ל-$100,000 בסגירה עצמה. אוקיי? ויש לנו את הדיון מרקט, כמה ימים הוא עמד על המרקט, תשימו לב, זה כלום. זה 9 ימים, זה שום דבר. יש סיכום? אוקיי, יש לנו פה סיכום של הבתים, בליסט פרייס כמה זה נעמד, מה המקסימום, מה האברג' ומה המידיאן, שזה $80,000. מה זה אומר מבחינתנו? שבליסט פרייס אנחנו בסדר, בסל פרייס אנחנו רואים שאפילו המחירה והממוצע אפילו מעל הבתים שם שווים 88.5. שוב, זה ממוצע, אני הייתי מוסיף אפילו עוד בתים בהשוואה הזאת. והבית, אנחנו מדברים על עסקה של $80,000 כולל הכל, אז אנחנו יודעים שהמשקיע בעצם מקבל בית שהוא מתחת למחיר השוק. שוב, צריך, זה פרמטר אחד שהוא מאוד מאוד קריטי, אבל יש עוד פרמטרים שצריך להישען עליהם, וזה סרטונים אחרים בנפרד, אבל אני רוצה לעשות עוד משהו אחד שתראו. אם אני לוקח את הבית, כמו הבית, אז זה למשל, אני נכנס אליו, תראו שהבית בעצם נפתחת לכם מפה. ואתם רואים פה בעצם את הבית, ואתם רואים שפה סייפרס זה בעצם הבית שאנחנו, זאת השכונה שאנחנו מדברים עליה. אזור הפיתוח של העיר זה האזור הכי הכי קריטי לנו, כי אנחנו יודעים שפה הכל מטפס למעלה מאוד מאוד מהר, וזאת השכונה שקרובה לשם. אנחנו יודעים שזה אזור טיפה יותר רחוק, אוקיי? הוא קרוב, למרות שהוא בית אחורי, הוא מאוד קרוב לרחוב, לכביש ראשי, אוקיי? ואז אתם יכולים פה להיכנס בעצם, וגם לקבל את המידע על הבית הזה ספציפית. אוקיי, זהו, זה נראה לי פחות או יותר סיכום של הדברים, שתבינו איך הדברים עובדים. נקווה שהשכלתם ו... זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן. בסדר? בסדר.